ועכשיו נעשה שני תרגילים שהם טובים לסתיו, הם טובים לריאות, לנשימה. אז בבקשה, הנה פה בכיתה שאני מלמד אנגלית, אנחנו מתחילים. כמובן נשחרר את הידיים, ניקח את שתי הידיים ביחד, נעלה אותם למעלה, מאחורי הראש ולפנים קדימה. ואז נוריד לאט את הידיים. עוד פעם, נשימה עמוקה פנימה. ולהוציא. עוד פעם, נשימה דרך האף. וככה מגיעים. תרגיל השני, אנחנו בפיסוק, מצליבים את הידיים ב-X, אני פונה, כן, לצד ימין שלכם, על הרגליים, לוקח את יד, כן, קדימה, בדיוק יד ימין שלכם, ועם יד שמאל, למתוח כמה שיותר ולהסתכל. מגע פה, אוסף את הכל ופנימה. אותו הדבר אנחנו עושים שוב, גם לצד השני, צדרה של הידיים, פנייה לשמאל שלכם, לוקחים את יד שמאל, מושיטים, מסתכלים, ומתיחה גדולה, מגע בצד השני, אוספים את כל האנרגיה ופנימה. תרגלו את התרגילים האלה כמה פעמים ביום, טוב לנשימה, טוב לסתיו, עוזר נגד התקררויות ודברים כאלה. תודה.